היא נכנסים מתחת למסגד אל-איסתיקלאל. אתה יכול לספר על מה שהוא אמר, על הפרויקט הזה שרוצים להקים? אז זהו, אז אני משם אני מתחיל. אני מתחיל. עוד פעם אני חוזר אחורה. החיסול עבר בדרכים שונות. זה התחיל בחוק, בהכרזה על נכסי נפקדים, לפי חוק נכסי נפקדים של 1950. ועבר לפי תיקון החוק של חוק נכסי נפקדים על מינוי שלמעשה קבע על מינוי ועדי נאמנים שהם ניהלו את הנכסים של הוואקפים שהוכרזו כנכסי נפקדים. לאחר מכן חלק מהם שוחררו, אבל הניהול לפי חוק נכסי נפקדים, תיקון חוק נכסי נפקדים נעשה לפי צו ונוהל על ידי ועדי הנאמנים. עכשיו, במשך השנים חלק מהנכסים שלא הוכרזו כנכסי נפקדים וחלק ששחררו, אף הם היו עברו פעולות של הברחה וחיסול. על ידי מה? ואנחנו מבינים את זה לאחרונה, בשנים האחרונות. אם זה דרך העברת הזכויות בהליכי הסדר שנעשו בסתר, אם זה בעסקאות של עסקאות חליפים שאף הן לדעתם הן מפוקפקות והן לא כשירות, ולאט לאט הגיע עד שגן הרשות המקומית אפילו לא החסירה, ועכשיו אנחנו באיום של הפקעות לפי חוק תכנון ובנייה, רכישה לצורכי ציבור לפי חוק תכנון ובנייה. אני ב-2009 אני לא הייתי צד בעניינים, רק זרקו לי הודעה על ההפקעה, הודעה על ההפקעה לצורכי. בדקנו ובדקנו, חפרנו שם גילינו את כל הסיפור, שכן היה גם כן מכירה של בית הקברות, אל-איסתיקלאל, מכירה גם של ג'אמע א-זריני, ומכירה של הרבה נכסים, שבעזרת השם אנחנו במאמצים הצלחנו לבטל חלק מהעסקאות, אבל לצערי יש עוד הליכים שהם מרחפים מעל ראשנו, כגון הבנייה והליכי תכנון שהם ננקטים היום על ידי יזמים פרטיים. עכשיו השאלה היום, היזם הפרטי בא ואומר, אני אין לי, השיקול שלי הוא כלכלי, אני לא מוכן לבוא לקראת שום, לא מתחשב לא בצרכים החברתיים ולא הדתיים ולא נכון וצודק. כי מה? הנכסים אלה שקנה היזם היום הם היו בבעלות הוואקף, אבל איך עברו? עברו דרך הרשות לממשלה, אם על ידי הליכי הסדר או על ידי עסקאות של רכישה וחליפין שנעשו על ידי ועדי הנאמנים הקודמים. והיום בא יזם אומר, אני לא אכפת לי, כגון הפרויקט האחרון שנבנה היום, הולכים להתחיל בבנייני בזק. כבר לקראת בנייה? בנייה, כן, אושרה, תודה, ההליכים אושרו, ואני חושב שאו-טו-טו הם יתחילו בבנייה של 27 קומות. ממול מסתכל, כפי שאמרת, בהשוואה, תראו את המסגד אל-איסתיקלאל, במסגד אל-ג'זאן. ישראלי, ממול יש את בניין הטיל. יש עוד תוכנית בצד שיותר, אני חושב שהיא הולכת גם להתממש, של צים. שם יש במגרש גדול של צים. גם להם לדעתי יש תוכניות לבניית מגדלים מפלצתיים, מהרחמים שם. הגשתם התנגדויות לפרויקטים האלה? לפני כמה שנים הגשנו התנגדות לציג ונדחתה לצערי, כי ומה הוועדות? נדחתה כי זה חברות פרטיות וזה תוכניות שאושרו לפני הרבה שנים. אז כל הטענות שלנו שהיא ההפלה, שהיא
בקשר לפרויקט של בזק. פרויקט של בזק גם הוא מוקם על שטח גדול של מסגד אל-ג'רעיני, שנמכר ל... שהופקע על ידי המדינה? לא, חלק הופקע וחלק נמכר. אוקיי. כאילו רכשו, המדינה רכשה אותו בעסקת החליפים ו... והעביר אותו לחברה פרטית. עכשיו, אני שואל את עצמי, אם המדינה היום ברשויות בה, כגון עיריית חיפה, מפקיעה שטח, כפי שהפקיעה חלק מבית הקברות לאסתכלל לצורך הרחבת בעל ים והעצמאות. נשאר לנו שטח בתוך החלק הכלוא שם. העירייה הפקיעה, לקחה שטח, הגדילה, עשתה פרויקט המטרונית, הרחיבה את העצמאות ובעל ים, הכל יפה, טוב ויפה. אבל נשאר לנו שטח פרטי. שעליו יש אחוזי בנייה, הרבה אחוזי בנייה. והעירייה... אני כן פה עונה על היחס המפלה של הקבלן. היא נותנת, מגדילה לו את אחוזי בנייה, מגדילה אחוזי בנייה. מצד שני אני אומר, נשאר לי שטח, נשאר לי שטח שיש עליו אחוזי בנייה, יש עליו אחוזי בנייה, אני רוצה לנצל את אחוזי הבנייה. מה תשובת העירייה? לא, בשביל מצב בטיחותי וכולי, והיא יוזמת הליך של שינוי ייעוד. למה? הליך של שינוי ייעוד בכדי למנוע ניצול אחוזי בנייה. זה לא יחס מפלה? זה כן יחס מפלה. עכשיו, בקשר למוסד וואף, תאמינו לי, אנחנו, אם היו משאירים לנו את הנכסים, ואפילו אם התוכניות היום, תוכניות הערה שיזמה למטה בעיר התחתית בבניין מסגד לאסתכלל שחסמה את הגישה והניצול של הנכסים שיש לנו, אם נשארנו במצב של יכולת להכנסות, היינו כן מתגלגלים ולא צריכים שום עזרה מהרשות. רציתי גם לשאול משהו על את הרב ישר וגם את אביו. ננסה רגע שכל אחד מהם יענה לי בשתי דקות. אז דבר ראשון, הרב יוסף ישר, אתה נמצא באקו כבר עשרות שנים, ואקו בשונה מחיפה, החלקים ההיסטורית שלה, שהשכונות שיושבים, שהם בעיקר החברה הערבית גרה בהם, אם זה עיר העתיקה ואם זה העיר המנדטורית, הם בעצם, כן, לראייתי, אזורים שהם שוקקים ומתפקדים ומוזרמים עליהם בו כספים הרבה פעמים, סביב כל מיני פסטיבלים וכולי. ולמרות כל מה שאנחנו תמיד אמרנו לאורך השנים על הכל, דו-קיום וכולי, בסוף כן התפוצץ בה מה שהתפוצץ בשנה שעברה. אז לאור זה שכאילו במרכאות אקו דווקא בראייה שלי לעומת חיפה, כן היה בה איזה משהו יפה במרקם הפיזי, וכן היה בה משהו שתפקד במרקם הפיזי ותיירות וכולי וכולי, כן התפוצץ, קרה במה שקרה בה בשנה שעברה. אז איך באמת אתה רואה את הדברים הלאה, כאילו מבחינת הדו-קיום באקו ובחיפה? תנסה לעמוק מהם. איפה אני אעשה? נתנו לנו אותם מדי אנשים... אף אחד לא מצפה ממני להתעסק בנושא האדריכלי והתכנוני כפי שדובר כאן וכפי שנאמרו פה דברים. אני רוצה לקחת אתכם לסיור לעולם אחר. כאן לא רחוק מחיפה, ישנה העיר עכו, ואני רוצה לספר לכם. לקחת אתכם לסיור. כן, אנחנו, עכו עיר מעורבת.
בכלל, כשמדברים על עיר מעורבת, זה לא דווקא יהודים וערבים. עיר מעורבת, יש דתיים וחילוניים, אקדמיים ולא אקדמיים וכדומה, כל אחד רוצה את המסגרת ואת הסביבה שלו, אבל בסך הכל אקו היא עיר מעורבת שגרים בה אנשים, אוכלוסייה מדתות שונות, מוסלמים, נוצרים, דרוזים, בעיים, צ'רקסים ויהודים, כולם גרים ביחד בעיר הזאת. אף אחד לא מדבר שם על תכנון, אנחנו לא מתכננים שם שום דבר. ישנה מציאות, ישנה עובדות בשטח, והעובדות בשטח היא שגרים שם יהודים וערבים, זה לצד זה, באותם השכונות, באותם הבניינים, באותו הרחוב. וזה לא דבר פשוט, זה יוצר הרבה הרבה חששות וקונפליקטים, אבל אנחנו צריכים לחשוב, וחשבנו מה לעשות בכדי למנוע את הקונפליקטים האלה. כי הקונפליקטים הם מתבקשים, אז אנחנו עובדים על זה ועושים את זה במשך שנים רבות והצלחנו. ושואלים אותנו מה המתכון של כך, מה המתכון לכך. עובדה שבאים אלינו מכל רחבי הארץ והעולם לראות איך הצלחתם ליצור מין עיר כזאת שחיים בה כל כך יפה יהודים וערבים ביחד, חיים משותפים. לא, אנחנו לא משתמשים במילה של דו-קיום, חיים משותפים ביחד. ומה המתכון שלכם? והמתכון שלנו הוא שתי מילים. כבוד והידברות. אנחנו למדנו לכבד האחד את השני, להכיר אחד את השני, לכבד ממש, הוא יכבד אותי, אני מכבד אותו, אני מכבד את תרבותו שלו, הוא מכבד את תרבותי שלי, ואנחנו מדברים, ואנחנו משוחחים על הכל. וכשישנו כבוד והידברות, אז התוצאות בשטח מובנות מאליהן. אני רק רוצה לומר לכם, באמת הייתה התפרצות בשנה שעברה. בתכנון האדריכלי אין לי מה לומר, בתכנון האנושי של המרקם האנושי יש לי הרבה מה לומר. וגם פה זקוק לתכנון, כי בסופו של דבר אנחנו מדברים פה באוכלוסייה שמיישבת את הכל, את הבניינים שמתוכננים. ואנחנו נותנים פתרון ומענה לכולם. ובאקו יש בית ספר מוסלמי, ולמוסלמים יש את הבית ספר שלהם. ואני רוצה רק לספר לכם, באמת הייתה התפרצות בשנה שעברה, הייתה התפרצות גם אתמול באקו, כן, הייתה תקירה, אבל זה התפרצות שבאה באמת מאלמנטים קיצוניים שבאים מבחוץ, שמציסים רוב האוכלוסייה איננה כזו. אני רק רוצה לספר לכם סיפור, ואולי בזה אני אסיים, כי יש הרבה מה לומר בזה. הנה, לפני פסח היינו במצב שחששנו. החגים שלנו והחגים שלהם מתנגשים ממש באותם התאריכים, והשאלה איך אנחנו מתמודדים עם זה. וישנה ציסה מפה וציסה משם. כן, אז אני באתי והופעתי בית הספר המוסלמי. יש לנו בית ספר מוסלמי ביעקב. נפגשתי עם התיכוניסטים, שישיסטים, שביעיסטים, שמיניסטים. לא יהודים, מוסלמים. באתי אליהם ככה עם המדים האלו, כן, הבגדים האלו. כן, וקיבלו אותי יפה מאוד, ודיברתי ושוחחתי איתם. איש דת מוסלמי נלווה אליי ונפגש עם תלמידים יהודים, ושוחחנו והסברנו להם ויצרנו איתם דיאלוג ורב שיח, והתוצאות היו מדהימות. עברנו את התקופה הזאת באמת מתוך הבנה, והתוצאות דיברו בעד עצמם ללא שום תקלה, ללא שום דבר. אז הנה אנחנו רואים שזה אפשרי, זה ייתכן. נכון, יש מדי פעם התפרצויות כאלו ואחרות, אין מה לעשות, אבל בגדול, אם נדע ואנחנו נדע להכיר ולהוקיר, לכבד האחד את השני וגם להבין אחד את השני, אז התוצאות מדברות מעד עצמם, ואני חושב שאתם מוזמנים לבוא אל המקום הזה, אל העיר הזאת, ולראות את העיר הזאת ביופייה ובמיטבה, לא רק התיירותי, אלא אל המרקם האנושי. תודה. אפשר להגיד רק משהו קטן? חיפה היא 70% מדוברי חיפה מיוצגים פה. 30% מדוברי חיפה, מאנשים בחיפה, לא מדברים לא עברית ולא ערבית ביום יום שלה. וגם בין הדוברי ערבית ובין הדוברי עברית, רמת ההנגשה של השפה בעיר הזאת היא נמוכה יחסית. היכולת של דובר ערבית בעיר הזאת להסתובב במרחב דובר העברית ולקבל שירות אם הוא לא דובר עברית טוב,
היא נמוכה, וגם הפוך דרך אגב, וגם הפוך, שלא נדבר על זה ש-30% האחרים שלא מדברים לא זה ולא זה ולא זה, מקבלים שירות מאוד מאוד יפה. אז איזה שפה הם מדברים? צרפתית, ספרדית, רוסית, אוקראינית. 10% ארוחת צהריים היא במוזיאון. חבילה של מוזיאון. מה? כן, ולא החלטתי להביאו כן, כן, כן. יופי. פתאום נראית לי דומה לאור...